משפחת לב טוב מבת ים מגייסת תרומות בימים האחרונים כדי להציל את אב המשפחה. יצחק ממתין להשתלת כליה והמתנה עלולה לקחת 6 שנים, אבל מצבו בינתיים מידרדר. שלום ליצחק ואליזה לב טוב. שלום וברכה. יצחק, ספר לנו על המצב הבריאותי הקשה שבו אתה נמצא. אני הייתי עד לפני 8 חודשים חזק ואיתן. ועבדתי וציירתי ורקעתי ריקודי עם גם, אבל בחודשים האחרונים אני ממש לא פעיל, לא יכול. התחלתי להידרדר במהירות עקב מחלת הכליות. כן. וכעת אני ממש בתהליכים של דיאליזה, והם גורמים לי נפילות ומצב שאני לא יכול לפעמים לנשום גם. כן. אז אני הורדתי פעילות בכל התחומים, גם הציור שהייתי מצייר באופן תמידי הופסק, כי אני לא יכול לנשום את הריחות של החומרים. כן, אליזה, ועכשיו אתם זקוקים עכשיו לכסף בדחיפות כדי לעבור השתלת כליה בחול. אנחנו פונים ללב של כולם. יצחק ממש לא בן אדם. זה יום דיאליזה והוא גמור, ולמחרת הוא רק במיטה. אין חיים, אין לנסוע לנכדים, אין, הכל נעלם. אנחנו ממש זקוקים להציל את חייו. והצלת חייו היא רק השתלת כליה. אנחנו ממש מבקשים, פונים ללב הרחמן של כולם. אין לנו ברירה. משאבים בסדר גודל כזה אין בידינו. ולהציל אותו, זה להוציא אותו מהסטטיסטיקה של 3.5 שנים, והוא לא יהיה איתנו. כן. אנחנו רשומים במרכז ההשתלות בארץ, אבל אנחנו לא יכולים לחכות כל כך הרבה שנים, ולא בגיל שלו. כן. העדיפות לגיל שלו. כן, הצלחתם באמת לגייס חלק מהסכום? כמה כסף נשאר לכם לגייס? הצלחנו גם בארץ, גם בחול, בעזרת ידידים ומשפחה, כ-40%. עדיין עוד הדרך לפנינו, אבל הזמן קצר. אנחנו מתארגנים עם תערוכה מציורים שנותרו לנו, והכל יהיה למען השתלה ולמען הצלת חייו. פתחנו אתר levarts.com, תיכנסו, תראו, הכל תמונות, מלח הארץ. כן, הפרטים לתרומות באמת מופיעים על המסך. יצחק, נשלח לך מכאן רפואה שלמה, ונקווה שתצליחו לגייס את הסכום הדרוש. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו ממש עובדים סביב השעון עם הדבר הזה, ואין לנו את הזמן. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה.